וכעת יש לי באמת עונג רב להזמין את המנכ"ל המשרד לשיתוף פעולה אזורי שמסייע בידינו ומממן גם כשאנחנו עורכים כנסים בינלאומיים, ואנחנו מקווים לימים טובים שאנחנו נוכל גם לעשות את הכנס המשותף במרוקו על פי המתוכנן יחד עם המשרד לשיתוף פעולה אזורי. אז אני מתכבד להזמין את מר גלעד שדמון, מנכ"ל המשרד, בבקשה. כן, נכבדיי, שמעון יקר באמת. כבר שנכנסתי לתפקיד לפני שנתיים, הפגישה הראשונה שלי הייתה בכנס משותף שהיה לנו ביחד. אנחנו מדברים פה על קהילה. וקהילה זה הרבה יותר ממשהו שאני חושב שהמדע יכול לחקור אותו. למרות שאנחנו בכנס מדעי. בשבילי קהילת יוצאי טורקיה מתחילה לפני הרבה מאוד שנים, בשנות ה-60 של המאה הקודמת, כשנולדתי בקריית גת, עיר קטנה בזמנו, וגדלתי יחד עם חברים. ואף אחד לא שאל את השני מאיזה עדה אתה, מאיפה אתה בא. חבר שלי, שמוליק יאיש, אבא טורקי, אמא מרוקאית, וכל פעם שהייתי בא אליו הביתה, המאכלים שאמא שלו שמה על השולחן, הבורקס, הבשרים, הרטבים, הסלטים הקטנים האלה מכל מיני סוגים שעד היום אני לא זוכר את השמות שלהם, אבל הטעם עולה לי באוויר, הריחות, זאת בשבילי תחושת הקהילה. זאת בשבילי הקהילה הטורקית. זה מה שהכרתי. העם שלנו הוא גם קהילה. בנדיקט אנדרסון הגדיר את זה מדינת הלאום, קהילה מדומיינת, אבל זה לא מדומיין, כי כשאותם רשעים טבחו בנו ב7 באוקטובר, וגם 80 שנה לפני כן, ורצחו ואנסו, והתעללו בגופות, וחטפו 100 מהחברים שלנו, מהאחים שלנו, מבני משפחותינו, עדיין נמצאים שם. כשאנחנו יושבים כאן באולם הממוזג, אחרי קפה ועוגיות, והם נמקים שם במנהרות אפלות, מחכים שנושיע אותם. כי זאת הקהילה שלנו, היהודים. אנחנו חייבים להיות מאוחדים מעל הכל. זה לא מילים, זה לא איזשהו משהו בראש, משהו בלב. אנחנו קהילה. ולכן, כשאני מדבר פה בשם המשרד לשיתוף פעולה אזורי, רבים לא יודעים מה זה המשרד הזה. שואלים אותי לפעמים, אתה מנכ"ל של המשרד לשיתוף פעולה אזורי, תחת איזה משרד זה? לא, זה לא תחת שום משרד. זה משרד שהוקם בשנת 1999 בזמנו על ידי שמעון פרס כדי לחזק את הזרוע האזרחית של השלום. לשלום יש את הזרוע הביטחונית שלו, את הזרוע הכלכלית שלו, יש את הזרוע האזרחית. וזרוע אזרחית זה קשר בין קהילות. קשר בין אנשים. people to people. פרויקטים שמחזקים קשר בין אנשים. ולכן כשאנחנו תומכים באקדמיה, בכנסים כמו הכנס הזה ועוד הרבה כנסים אחרים, אנחנו תומכים בחילופי משלחות, אנחנו תומכים בחילופי חוקרים, אנחנו תומכים בחילופי סטודנטים, אנחנו תומכים במלגות לסטודנטים ממדינות האזור שמגיעים לכאן ללמוד, וקשה להם להתקיים במדינת ישראל עם רמת החיים הגבוהה שלנו, לכן אנחנו תומכים בהם ומאפשרים להם להיות כאן. למה? מכיוון שכשהם יחזרו למדינות האם שלהם, הם יהיו השגרירים הטובים ביותר של מדינת ישראל, כי כשישטפו להם את המוח עם כל מיני אל-ג'זירה וכל מיני סיפורים שמספרים להם שם ברשתות החברתיות, בפייקים למיניהם, הם יגידו, עזבו, מה זה השטויות האלה? יש לי חברים בישראל, אני מכיר אותם, אני מכיר את הקהילה הזאת. פוטנאם, אפרופו אקדמיה, דיבר על ההון החברתי המגשר. זאת אומרת, דווקא אותם קשרים שהם לא בקהילת האם שלנו, אלא בקהילה רחבה יותר. ולכן גם כשאנחנו מדברים היום על הקהילה הטורקית, במהלך השנים,
זה לא משהו שהיה פעם, זה קיים גם היום. חיים יהודים בטורקיה, בטח תשמעו על זה הרבה יותר מהשגרירה שלנו, מעירית, אבל חיים גם כאן, עולי טורקיה, שהתרבות הזאת נמצאת עדיין בדמם, הם חיים את זה, דרך אותם מאכלים ומוזיקה נפלאה ששומעים וכן הלאה. ואנחנו כעם ישראל, במדינת ישראל, הגענו לכאן להקים את מדינת היהודים, אנחנו צריכים להבין שיש לנו משהו מאחד. והמשהו המאחד הזה הוא הגורל המשותף שלנו. ואנחנו צריכים לפעול כל הזמן לאיחוד והלבבות ולהרגשת הקהילה הזאת שלנו בינינו, למרות ומעל השינויים והמחלוקות והזרמים והמהפכה המשפטית או הרפורמה המשפטית, זה לא מעניין את אף אחד. כי כשאותו מחבל בא לטבוח בנו, הוא לא שאל אתה בעד או נגד. הוא פשוט טבח בנו כי אנחנו יהודים, כי אנחנו ציונים, כי אנחנו חיים כאן במדינת ישראל. ולכן אנחנו כמשרד לשיתוף פעולה אזורי תומכים ונמשיך לתמוך בכל פעילות שמקשרת בין קהילות, בתוך העם היהודי ובין עם ישראל ומדינת ישראל לבין מדינות אחרות, כדי ליצור קשרים בלתי אמצעיים, קשרים מלב אל לב. אז עם הלב הרחב הזה שאנחנו ניצור בינינו, ואולי אני מקווה שגם נרגיש כאן בכנס הזה, אני רוצה לברך את כל באי הכנס ואת כל המארגנים, שנצליח את האקדמיה להביא לתוך הלב שלנו בהרגשת באמת הקהילה שלנו. תודה לכם.